חוקים וכן הלאה, כך שזה רק טבעי לשתף אתכם גם לאחר מעשה של מה שקרה, וזה ברכה שקיבלתי, אז זה לא בדיוק מה אבל מה שאני רוצה להגיד זה כמה מילים קצרות, פשוט כדי לא נחזור על מה שיעל אמרה, קודם כל על הפרס. אז אין במתמטיקה פרס, יש כאלה שאומרים, הפיצו את זה פה, יש כאלה שאומרים שאשתו של נובל, בפרס נובל, אין פרס נובל, לא במתמטיקה ולא בענפים מסביב, השמועה אומרת שאשתו ברכה עם מתמטיקאי ולכן אין פרס בתחומים האלה. אבל בהרבה מאוד תחומים כאלה נוסדו פרסים גדולים שמציינים הישגים מיוחדים. יש את פרס פיץ במתמטיקה, פרס אבר, פרס טורינג במדעי המחשב וכן הלאה. אין בסטטיסטיקה. בסטטיסטיקה הפרס הגדול ביותר הוא פרס של $5,000. ואני לא חושב שמישהו יודע עליו בכלל, שזה הדבר הכי גרוע. ובעצם הרעיון של רוסו הוא סטטיסטיקאי בלגי, שבגיל 47 קרא לו מה שרותי אמרה, נשבר לו מקריירה מדעית, והלך לעבוד ברנסנס, חברה שעוסקת בסחר אלגוריתמי בבורסה, ולאור זאת נשאר שם במקום שנה 10 שנים, ואחר כך אפשר לייסד פרס שנותן פעם בשנתיים $1,000,000. אז גם זו דרך להתקדם כסטטיסטיקאי. אבל מה שהטריד אותו זה שבאמת את הסטטיסטיקה לא רואים. אמר תוכי שסטטיסטיקה משחקת במגרש האחורי של כל המדעים. זאת אומרת, היא חשובה, אבל היא מאחור. המטרה שלו הייתה להביא את הסטטיסטיקה במגרש הקדמי. ואת זה הוא החליט לעשות על ידי סוג פרס גדול, שמטרתו להכיר בתרומות חשובות במיוחד, כמו שהיה במשפט האחרון שם, תרומות חשובות במיוחד של הסטטיסטיקה לעולם כולו, ולא רק לעולם המדעי, אלא שהיו להם אפקטים אחרי כן יותר רחבים. אז זה הפרס. ולמי הוא ניתן? הפרס ניתן גם לרעיון מסוים ולמפתחים של הרעיון. זאת אומרת, במקרה שלנו זה היה הרעיון של FDR, False Discovery Rate, או שיעור התגליות השגויות, שאני אדבר עליו קצת לאחר מכן, ולאנשים שפיתחו את הרעיון. אז זה היה יוסי הופברג בנהיל, יוסי הופברג היה עדיין בחיים, אז גם הוא היה מקבל את הפרס, נאמר במפורש, ולשני דוקטורנטים שלי שצמחו, ויש לנו הרבה עבודות משותפות, וצמחו והיו אחרי כן לחוקרים עצמאיים טובים בזכות עצמם. אז מה זה הרעיון הזה של שיעור תגליות שגויות? אז יש בזה שני דברים. א', יש את הרעיון, ולפעמים יש שיטה. לא בטוח שאני אכנס לשיטה, אבל אני חושב שהרעיון הוא חשוב, ואני אשתמש בדוגמה שנתן דיוויד רנד, אותו יושב ראש הוועדה, שאולי יש לי תקווה שנהפוך את זה לדבר ברור. אנחנו יושבים פה, ולכל אחד יש, אם נמדוד את לחץ הדם שלו, יהיה לו לחץ דם שונה. אפשר לתקן את זה לפי הגיל, לפי הביט וכן הלאה, אבל בסופו של דבר לחץ הדם עולה ויורד וכן הלאה. אם אנחנו רוצים כעת לבדוק את הלחץ דם, ומי שבאמת יש לו לחץ דם גבוה, לשלוח אותו לבית חולים לבדיקות, ואנחנו נשתמש בקנה מידה הרגיל להחליט שאני יודע מה, רק 5% עובר את הלחץ דם הזה, אז נשלח אותו לבית חולים. מה שיקרה בסוף בסופו של דבר בית חולים, בגלל שיושבים פה 70 איש, ושיגיעו לבית חולים הרבה אנשים, ולחץ הדם שלהם בעצם באופן בסיסי רגיל, אין להם לחץ דם גבוה, אלא שבמקרה, בגלל התנודות, הלחץ דם עבר את הסף הזה. התוצאה תהיה שרוב החולים שיגיעו לבית חולים, יזבו זמן לבית חולים. לאנשים עצמם, יזבו זמן לאנשים עצמם. עכשיו, התופעה הזאת שמסתכלים על 70 איש, 100 איש, בהתנהגות אחרת, מוכרת לכולנו. מטילים את הסביבון בחנוכה, אז על ג' יוצא סיכוי רבע. אבל אם נטיל 100 סביבונים, אז נצפה למצוא 25 סביבונים שנופלים על ג'. בערך, לא בדיוק. אותו דבר גם אז מה עושים, מה הגישה המקובלת להתמודד עם הבעיה הזאת?
נרים את הסף של מה זה לחץ דם תקין, נעלה אותו למעלה ולמעלה ולמעלה. עד שהסיכוי שמישהו פה יעבור את הרף הזה, יהיה מאוד קטן. זה בעצם הדרך להתמודד. זו הייתה הדרך הרגילה להתמודד עם הבעיות האלה. התוצאה היא שאנחנו נפספס גם הרבה אנשים שלחץ הדם שלהם גבוה, אבל לא עד כדי כך לעבור את הרף הגבוה ונפספס ולהגיע אליו. ובעצם הרעיון שלנו זה להסתכל מנקודת מבט של בית חולים. מה חשוב לבית חולים? חשוב ששיעור אלה שהגיעו בטעות, שלא זקוקים לטיפול, שהגיעו בטעות לבית החולים, יהיה קטן. 5% כמו במדע, או 10%, או 20%, אבל נהיה מסוגלים להגביל שלא יותר משגיאות. קוראים להם יותר מאחוז מסוים של שגיאות. אם תחשבו על זה, אז גם בכלכלה אנחנו עושים את זה, וגם כשאנחנו בוחרים תיקי מניות, ואנחנו עושים לתיקים הכי טובים, אנחנו יודעים שהם לא ימשיכו להיות הכי טובים. קובעים איזה רב, מה שאנחנו רוצים, שלא נבזבז יותר מאחוז מסוים מהכסף שלנו סתם על קרנות גרועות. אותו דבר גם במדע. ניקח את דוגמה אחרת. אני רוצה להדגיש, הייחוד פתאום לשנות את נקודת המבט. מי להסתכל על נקודת המבט של שגיאה בקבוצה או לא, להסתכל על מה שחשוב. השגיאות של בית החולים, או השגיאות שהמדענים מכריזים, גיליתי תגלית, לא תגלית שגויה, לא יותר מדי תגליות שגויות. זאת אומרת, שינוי נקודת המבט זה הדבר המהפכני שהביא לבעיות גם בקבלת המעמד. כי האוכלוסייה שתמכה בגישה השמרנית עבדה קשה מאוד לשכנע שמוכרחים להגן בפני הבעיה הזאת, שכשמסתכלים על הרבה, הסיכוי לשגיאה עולה. ולכן, במחקרים רפואיים, לרישוי של תרופות דורשים את הסף הגבוה ביותר. ואבי כאן יושב פה, יודע איך הסף הגדול ביותר, הביא עד לידי כך, שבניסוי שעשית, לא עבור, הדבר היחיד, מה שעושים מנסים להגביל, אומרים, אוקיי, תבחרו שני דברים מראש, או רק דבר אחד מראש, אם הוא מצליח, מצליח, ואם לא, כל היתר לא נחשב. זו הייתה גישה אחרת. הדבר הראשי לא מצליח, והמון דברים אחרים מצליחים. לא עובר את הרישוי. זאת אומרת, ברישוי של תרופות לוקחים גישה מאוד מאוד מחמירה. אבל במדע, באופן כללי, זה לא רק כדי כך נדרש. אז אם ניקח למשל בחקר המוח, בחקר המוח מנסים להבין את המבנה הפנימי של המוח, ומה כל, איפה האזורים במוח שפעילים כשעושים דברים שונים. אז למשל רוצים לדעת איזה אזורים במוח פעילים שמסתכלים ומנסים להכיר פנים, לזהות פנים. מה שעושים זה MRI, שחותך, עושה פרוסות במוח, ומודד כמה דם נכנס לכל נקודה ונקודה במוח. יש, תלוי במכשיר, אבל זה בין 16,000 נקודות, 130,000 נקודות, אנחנו מדברים על עשרות אלפי נקודות במוח, וכל אחד בודקים האם כמות הדם שהגיע לשם גדלה. כאשר אתה מסתכל ומנסה לזהות פרצוף. אז כאשר עושים את הדבר הזה, יש לנו בדיוק אותה בעיה. כל הזמן יש פעילות במוח, ועולה ויורד בכל מיני אזורים, ויש תנודות טבעיות וכן הלאה. השאלה היא איפה אנחנו קובעים את הרף הזה, שממנו והלאה נגיד, פה יש פעילות, ופה יש פעילות, ופה יש פעילות. אז בהתחלה שעסקו בחקר המוח, השתמשו בגישה שאין לי שום בעיה, don't worry, be happy. זאת אומרת, באותו קריטריון שמשתמשים תמיד, ואז פתאום היו בכל מיני מקומות במוח, ואנשים חזרו על הניסויים, לא מצאו שם כלום. ואז בעצם התחילו להבין שצריך להתייחס לנקודה הזאת, ובאמת השימוש ב-FDR, בגישה הזאת, ומה הרעיון? הרעיון הוא ככה, ניקח דבר, את הכי מתירני כמו קודם. נעמוד כמה שגיאות יש לנו למעלה, תחת ההנחה הכי גרועה מבחינת החוקר, נעמוד כמה שגיאות. נספור כמה עברו את הסף הזה, נחלק את השניים ונקבל פרופורציות תגליות שגיאות. אם זה גדול מדי, נעלה את הרף. נעמוד עוד פעם, כמה סביבונים נפלו בגידל, מתוך כמה סביבונים שעברו את זה, ונקבל את הפרופורציה. ואז נלך ונעלה ונעלה, עד שהפרופורציה הזאת תגיע לרמה שמקובלת עליי 5% כמו במחקר מדעי רגיל,
או 10%, כמו שמשתמשים במחקרים גנטיים, או לפעמים 20%, שמסתכלים בניסויים תעשייתיים ובכל זאת רוצים לגלות דברים. אז פה אנחנו יכולים לבחור את הרמה שאנחנו רוצים, ואפשר לתת אפילו מחירים לכל אחד מהם, ולהחליט שאני לא מוציא אחוז מסוים. זה העיקרון של השיטה, לעלות לאט לאט הרב, לאמוד כמה עוברים, לספור מתוך כמה ולקבל את הפרופורציה. החלק היפה הוא שאפשר להוכיח את זה עובד. זאת אומרת, הגישה הטבעית הזאת, מאוד אינטואיטיבית, אפשר להוכיח אותה גם מתמטית. אבל לי לקח 3 שנים להוכיח את זה מתמטית. פעם אין מהראשונות שרחנו את המאמר, אמרו שזה לא הפריע, כי תמכנו בסימולציה, זה לא הפריע לשופטים, אבל לי לקח עוד 3 שנים להוכיח את השיטה, ובתנאים מקובלים, אבל יחסית מקבילים. ובעצם העבודה עם הסטודנטים אחרי כן הקלה עוד ועוד את התנאים, ובעצם הפכו את זה שהשיטה אפשר להשתמש בה בתרופות. מה שקורה בתרופות זה שאם מודדים את ההצלחה של תרופה בכל מיני צורות, יש קשר חיובי. אם אתה מודד את ההצלחה בזה שחיים למעלה מ5 שנים, ואם אתה מודד את ההצלחה שחיים למעלה מ2, אז ברור, זה קשור לכם, בשנים או לפתיח. אז זה בעצם הרעיון, וזו בעצם השיטה. והקושי בקבלת השיטה הייתה שאותה קהילה שעבדה כל כך קשה לשכנע את הרופאים שצריך להגן ואת מדענים אחרים שצריך להגן מפני הבעיה הזאת, לא הייתה מוכנה לקבל הקלה נוספת. ואחד הדברים, אולי שסיפרתי, לא יודע אם דיברתי עליהם, אבל אחד הדברים שברגע שעשינו את זה, אני אגיד שבעצם מבחינת ההתרגשות, אותו לילה ראשון שבו בעצם אמרתי, רגע, אפשר להסתכל אחרת על הבעיה הזאת, ומיד כתבתי את זה, ושמתי את הכל על חליפת נייר, שמרתי את הנייר. ידעתי שזה משהו שיוביל אותי רחוק, וכשכתבנו את המאמר עם יוסי, אחרי חודשיים שלחתי אותו לטוקי, מתוך חרדה רבה. טוקי היה בעצם האיש שפתח את הנושא הזה של הסתכלות על כולם, ויש את שיטת טוקי, לימדתי אותה את חיים, הוא אמר שזה הדבר הזה, אבל הוא זה שאמר לפני 10 שנים, תמיד צריך להגן לפני הבעיה הזאת, באופן אחד. אז בחרדה רבה שלחתי לו את המאמר, וההערה החשובה ביותר שלו היה, למה אתה שולח לי מאמר והדפים לא ממוספרים? אז נפגעתי, מה החשיבות של זהו? אז החשיבות היא אדירה בכל תהליך מדעי מודרני. מה שהמדע עובר כעת זה תהליך של תיעוש, industrialization. בעצם מה שהיה עושה הכימאי או הגנטיקאי שמערבב במבחנה ומורח ועושה PCR וכל מיני דברים שכאלה, היו מכונות עושות את זה באופן אוטומטי. מדפיסות את התנאים של הניסוי, שופכות בזה או מריבות, מוציאות על צ'יפים כאלה, ואתה מקבל בבת אחת את ההתבטאות של 27,000 גנים שיש לנו, שלפיהם קוראים התהליכים בתא, ואפשר לדעת למה הדברים קשורים. זה תהליך שהוא בלתי מובן היה לפני 20 שנה. פעם ראשונה, שנייה ששלחתי את המאמר ועשיתי סימולציה, שבה בדקתי מה קורה אם אני עושה 10, אם אני בודק 10 דברים, 20 דברים, 40, 60, התשובה של הרפואי הייתה, מי עושה? 60, מספיק מ-1 עד 20. היום אנחנו, אחד הניסויים האחרונים שלי, מתוחים ל-2.2 מיליון של דברים שבדקנו באמצעות השיטה. אז זה ילך, משתתפים בכל רחבי המדע, וגם ב-AI אין ברירה. במדע תמיד יש אי ודאות, אין מה לעשות. ברגע שמסתכלים על נתונים, עושים ניסויים, אי אפשר להתחמק בזה, ועם האי ודאות צריך לממש. היה כמה מילים, קודם כל, אני רואה שאף אחד לא זורק, ומעניינים בראש, אז אולי הצלחתי פעם ראשונה להעביר את עיקרו של העיקרון. הרעיון לצאת לטקס בהרכב משפחתי עלה מיד, אבל אחרי המהומות באמסטרדם, אחרי ההפגנות והסיט-אין שהיה באוניברסיטה בלובן, וחרמות שיש באוניברסיטות, בבלגיה היו לנו
וגם לבני משפחתנו היו רגליים קרות קצת. והתחלנו לברר מה קורה עם הסיטואציה, ואולי לא ניקח את הילדים, את הנכדים, ונחשוף אותם לכל הבעיות האלה. אז פניתי לעוזי, שהיה פעם פרגמטי מאוד, כי פניתי לו, כששמע פעם ראשונה שקיבלתי את הפרס לזה בבלגיה, אמר לי, טוב, תפנה למשרד החוץ, יעשו לך דרכון שלא על שמך, וכך תוכל לנסוע בביטחון לבלגיה. אז בפעם השנייה פניתי אליו בהיסוס, אבל הוא בפועל שלח אותי למישהו שאני לא יודע מה הוא עושה ומי הוא עושה. הוא אמר לי, רק אותה תת-אלוף במילואים, והוא בעצם סידר לי את הראש, ואמר, א', אתם יכולים לנסוע, לא נורא, ב', אתם יכולים לקחת איש אבטחה, לא חמוש. איש אבטחה, לא חמוש, יש לי במשפחה, איפה שם? שום, היה איש אבטחה רציני, וזהו, במשך עשרות שנים, אז אין לי דאגות. דבר שלישי, הוא אמר שאפשר לבקש מהשגרירות אבטחה. חשבתי שזה לא מתאים בהקשר הזה, כי אני יודע שהמארגנים מאוד מאוד התלבטו מסביב לנושא הזה של מתן הפרס לישראל, אבל הוא יצר קשר עם קצין הביטחון, דיברתי איתו, אמרתי, אם יהיו בעיות, אני יודע למי להתקשר. והחלטנו לנסוע, אבל ההחלטה הייתה ממש ברגע האחרון. באמצע היה עוד רגע קריטי, שבו שירות הביון של הילד מצא סטודנט ישראלי באוניברסיטת לובן, והוא דיווח שם, יש הפגנות, ממש לא אלימות, ואין מה לדאוג. זה לגמרי. נסענו לטקס והגענו, ואני חושב שההחלטה הזאת לנסוע, כל המשפחה כולה, הייתה מאוד קריטית לתחושה ולריגוש שלנו לחוות את כל החוויה הזאת ביחד. אני חושב שראיתם גם בתמונה שזה לא היה רק לנו, זה גם היה לכל המשפחה. הטקס נערך בבניין מכונות, פקולטה למכונות, מכונות ענק ישנות, שבהתחלה חשבתי שזרקו אותנו מהבניין שנמצא באמצע הקמפוס, ורק אחרי כן אמרו, לא, זה אמנם המלך לא בא, אבל זה בגלל שמשפצים את העולם שנמצא באמצע הקמפוס, או שמשפצים, או שלא, אני לא יודע, אבל אנחנו היינו קצת מחוץ למרכז הקמפוס. ובאמת בדברי הפתיחה, אחת המארגנות הזכירה את הנושא הפוליטי, שהוא עלה, אבל הם הצליחו להביא לכך שלא התייחסו לזה. האוניברסיטה, שאמרתי לכמה מהאנשים, סיפרתי שהאוניברסיטה של לובן לא מחרימה באופן כולל את הקשר עם אוניברסיטאות ישראליות, אבל כל קשר עם חוקר ישראלי צריך לעבור ועדה מיוחדת שבודקת האם יש מימון של החלק הביטחוני בישראל, או הממשלתי. אפשר לגמרי בלי הממשלה, אבל בקיצור בודקים את מהות הקשר, ולפיו מחליטים אם אפשר או לא, עד כדי כך. כן, אבל לא מחרימים באופן כולל. ההפגנות של הסטודנטים היו כדי לקרוא לחרם כולל, כמו שיש באוניברסיטאות אחרות בבלגיה. סיפרתי גם כן פה, היו שני חברים, באוניברסיטה אחרת, אוניברסיטת נאט, שמחרימה לחלוטין את הקשרים בישראל. שניהם ברכו אותי, אחד מהם אמר שיבוא לכנס, לטקס, אף אחד לא הופיע, משום שאם מישהו יש לו קשר עם איש סגל ישראלי, הוא מוכרח. הבלגי מוכרח. עד כדי ככה המצב הוא חמור. טוב, היו הרצאות וכן הלאה, והונקו הפרסים, ואז נשאתי דברי תודה, שחלק מהם אני הייתי רוצה לקרוא. מי ששמע, אני אנסה להתמקד בעיקר. הודיתי כמובן ליוסי הופברג, לסטודנטים שלי, הרבה אנשים אחרים במהלך הדרך הארוכה, ואז המשכתי להגיד את מה שיעל אמרה, שהתקופה המאושרת בוודאה על הזכייה בפרס במאי, ועד לקבלתו כאן הערב, אני קורא ממש תרגום של מה שאמרתי, הייתה סדורה בשני אירועים עצובים במשפחתי. הראשון היה מותה של אחותי האהובה דורית, וסיפרתי קצת על זה. האירוע העצוב השני קשור לחברה טובה מאוד של ביתי, כרמל גת, שאותה גם אנחנו למדנו לאור. היא הייתה אישה נפלאה ואכפתית, שלמדה ריפוי בעיסוק בתואר שני. היא ליוותה את ביתי נועה בחודשים האחרונים של מחלת בעלה, ובחודשים שאחר כך.
ב-8 באוקטובר נחטפה מבית הוריה בברלין לעזה. יחד עם גיסתה, בעוד האם נרצחה. הילדים והאנשים שחזרו מהשבי לאחר חודשיים סיפרו עד כמה אמיצה ואכפתית הייתה כלפי, שהיא מעבירה שיעורי יוגה בשבי ומנסה לשמור על המורל של האחרים שלא ייפול. כל משפחתי הייתה ברחובות מדי שבוע במחאה נגד הממשלה, קוראת לעסקה להשיב את בני הערובה ולסיים את המלחמה. נועה דיברה מדי פעם בפעם בהפגנות האלה ובשיתוף עם נשים אחרות ארגנה שיעורי יוגה, שבועיים ודרישה שקטה לשחרור כולם. לא הצלחנו, לא עם הממשלה שלנו ולא עם החמאס. בספטמבר כרמל נרצחה באכזריות בשבי על ידי אנשי החמאס, יחד עם 5 בני ערובה אחרים. כך הם החיים, רגעים שמחים שזורים ברגעים עצובים. תודה לך פיטר, יוסאו, ולוועדה על שהענקתם לי את הרגעים השמחים. משפחתי יושבת איתנו, תכף תבינו גם למה אני קורא את כל זה. משפחתי יושבת איתנו ונהנית מהרגעים האלה, כך אני מקווה. לגאוותי, 3 ילדיי, יאיר, יובל ונועה, הם אנשים נפלאים, יובל הוא פרופסור לסטטיסטיקה באוניברסיטה העברית, והולך בעקבותיי אבל בדרכו שלו. אני מקווה שלפחות חלק מהנכדים הנפלאים והחכמים של מי שיושבים כאן ימצאו גם קריירה במדע, וזה קראתי גם בעברית. אולי אפילו בסטטיסטיקה, אבל לא בהכרח. זהו מסלול קשה, אך מעניין ומשתלם גם אם אינך זוכה בפרס הגבוה ביותר. יתר על כן, אני מאמין שהמדע אינו רק משתלם לאנשים העוסקים בו, אלא גם תורם באופן קריטי לשלום ולשגשוג של האנושות, על ידי קידום מטרות משותפות המגשרות על פני קונפליקטים בין חברות. במובן זה, חשוב להימנע משרפת הקשרים הנבנים באמצעות המדע על ידי ניתוק קשרים וחרמות. הבה נגן על המדע לפני הפוליטיקה. ולבסוף, הוספתי מילים מיוחדות לאהבת חיי יעל. בהקדשה על התזה שלי כתבתי, This is just the first half of our joint project. That my half is finished first is the evidence of the many things I owe her. למעלה מ-40 שנה לאחר מכן, שוב איננו מנסים להשיג מטרות ברות השוואה. באופן כללי התחלפנו בלהוביל אל מטרות ולהיות מובל להצלחותינו. קבלת הפרס היום הוא שיא בפרויקט חיינו המשותף, ועדות לתודות הרבות שניחת לך. כך סיימתי. בנוסף למחיאות הכפיים הרבות שקיבלתי. התגובה המיידית המפתיעה שקיבלתי הייתה של דיקן בית ספר להנדסה שישב לידי. לפני הטקס הוא לחץ את ידי בקרירות רבה בנימוס. אחר שדיברתי הוא לחץ את ידיי בחביבות מופקדת. בצורה כזאת. לאחר מכן הצטרף גם סגן הרקטור בלחיצת יד חמה. נראה שמשהו הצליח לעבור במהלך הדברים.